יש לי כאן טלפון שמיועד לשרפרף ולא מיועד לקיעה על קיר. כדי לפתור את הבעיה ביקשתי מאחים שיש לו בית מלאכה שהוא יותר קטן ממני בעשר שנים ועוד כוחו במותניו. אני לא, כבר איבדתי את הכוחות. שיעשה לי מין סידור כזה לפי ההנחיות שלי, מתלה כזה שאני יכול לתלות. זה בדומה לזה, אלו עשה לי שניים. למה אני לא יודע? אולי יש לו אחד במטבע, לכן הוא אולי אמר שגם יועד בשבילו, אבל אני לא צריך כל כך. אז ככה, זה ניתן ככה להניח אותו, את הטלפון מצד אחד, או להפוך אותו על ידי זה שהוא עשה לי שינוי. אני לכל היותר, אני סידרתי אותו בכיוון הזה. טוב, בינתיים גם צבעתי אותו, נתתי לו צבע, שיהיה לו פרצוף. ובנוסף לזה, מאחר והוא משמש אותי כדי שאני לא אקום מהמיטה לטלפון האחר, אז משמש ממש ליד המיטה. הטלפון הזה הוא בטיחותי מבחינת הקרינה. בנוסף לזה אני הוספתי כאן חוט גמיש שמשמשים בתפירה, הנה כמו החוטים האלה, תפרים. וכדי להבטיח לעצמי להניח אותו במקומו, שלא יגלוש לי מעבר, ייפול על הרצפה. אז בין היתר עשיתי לי גם את הסידור הזה, את ה... שאני אוכל נגד יתושים. זה תלוי שם בהבל למעלה לתקרה. ככה זה בטוח, זה בטוח וזה בטוח. אז ככה מסתדרים. זה חומר לעשייה, למחשבה ולהנאה בין... תהיו לי בריאים ושיהיה לכם בהצלחה. אנחנו שומעים את הגשם שכבר איחר לנו. רעמים, רעמים, השאלה כמה גשם ירד.